הצגה גם חוץ עירונית, גם פנימיים, אפילו שטחי מוזיאון חסר לנו היום בעיר, וחשבנו שאנחנו יכולים לקחת את הצומת שהיא ההמשך של ז'בוטינסקי תל אביב ונמיר, ויש שם מגרש גדול שהוא בשטח התחרות, ולהקצות אותו לאזור התרבותי ולפתח איזשהו מרכז תרבות ופעילות תרבותית שיוכל לקבל כנסים, הופעות, הצגות, מוזיאליה, גם חיצוני, גם פנימי, ושוב האסוציאציה היא יותר למרכז פומפידו שחי ותוסס, ומתי שלא תגיע לפריז אתה לא צריך לעשות הרבה בדיקות. לך למרכז פומפידו, יהיה לך מה לעשות שם חצי יום, ואני רואה אנשים מהנהנים בראש, ורצינו לעשות את זה, ושוב, לא באיזשהו מקום רחוק, אלא על ציר נמיר, אתה בא מצפון או אתה בא מדרום, זה ציר ראשי, הוא קרוב למרכז שלנו, לאותו לופ, ואז עם אותו בן אדם יש לו רווח של, או מה שאנחנו קוראים חור של שעתיים, שלוש, בין רכבת, בין פגישה, הוא יכול ללכת למוזיאום, הוא יכול ללכת לשמוע הרצאה, הוא יכול ללכת למקומות שבהם הוא יכול לעבוד. דרך אגב, כל הנושא של אינטרנט אלחוטי מוטמע פה, ואנקדוטה קטנה, אחד המתחרים של התחרות הזאת הוא אדריכל ספרדי ידוע בשם ז'וזפה סביליו, והוא השתתף בתחרות, לצערו לא עלה אפילו לשלב השני, אבל כשפגשתי אותו באיזושהי הזדמנות אחרת בחיפה ויצא לנו לדבר איתו עם חיים, שאלנו אותו, תגיד הסביליו לעזאזל, איך הצלחת כל כך בברצלונה? ואז נתן לנו כמה כיווני מחשבה, אבל אחד הדברים המפתיעים שהוא אמר, חשבתי על הצעירים, ובכל מקום שעשיתי פיתוח בברצלונה, הדבר הראשון שעשיתי, ומדובר לפני 10 שנים כבר, זה היה פיתוח תשתיות אינטרנטיות ואלחוטיות. וידעתי שאם אני אתן לצעירים אפשרות לבוא, לשבת ולעבוד בעיר הזאת, הם יבואו. ואם אני לא אתן להם, אנחנו לא נצליח. ולכן גם במרכז התרבות הזה, וגם בתוך המרכז, נקרא לזה המסחרי של אותו לופ, כל הנושא של יכולת לעבוד מחוץ למשרד, ואפילו עולמות שאתה יכול לבוא ולזכור, לא אולם, חדרים או מקומות פנויים, שאתה יכול לשבת ולעבוד, והיום רובנו עובדים בכלל מבתי קפה, ובשעות המשרד האמיתיות הן הרבה יותר קטנות. וזה המרכז התרבותי, ולקינוח. באנו ואמרנו, וכאן אני עושה קצת קונקורציה למרכז עזריאלי שיסלח לי, אמרנו למה שהתושב יזכה רק למוסדות ציבור על הקרקע? למה שהוא לא יוכל לקבל פה מקום ציבורי, שהוא יעלה עליו במעלית ציבורית ויוכל להשקיף על העיר בלי לשלם? כי היום כדי לעשות את זה בעזריאלי משלמים כמה, אני יודע, 20, 30, 40 שקל, ואם באה משפחה של 7 איש, זה הוצאה. מדוע שהחברה לא תיתן לציבור, לא רק בניינים בפני הקרקע או מתחת, אלא בואו ניתן להם את המעלית האדומה ואת האזור פה למעלה, שהם יוכלו להשתמש בו כמקום ציבורי ללא תשלום. הדבר היחידי שאני רוצה להגיד לכם, היות ולי יש פחד גבהים, אני לא אעמוד כאן הרבה, ואפילו פה במקום הזה זה קצת קשה. אני סיימתי, אם יש לכם שאלות בשמחה, חיים יענה עליהם, ובתומם, עוד פעם, אם תרצו לגשת לחלונות או לשאול או לדבר, בשמחה. שאני רוצה לחדד. כשבאנו לעבוד על המקום הזה שהוא באמת מרכז המרכזי, ניסינו לאתר מה באמת כואב, זאת אומרת מה צריך לפתור.
אם הכל בסדר, אז היינו צריכים לעשות את אותו דבר שכבר קיים, את אותו דבר שכבר קיים. אם הכל היה בסדר, אז היינו ממשיכים את מה שנעשה. אבל יש בתל אביב בעיה, וניסינו לאתר אותה, ובפאנל הזה אני מקווה שאנחנו נרגיל את הבעיה. יש לנו את העיר הלבנה, עיר של ידידותית לסביבה, היא בקנה מידה של הולכי רגל. ויש לנו את האזור של המגדלים, שרואים אותו, שהוא לא רחוק, שהוא מין בניינים פרברים, מגדלים שכל אחד מהם עובד לחוד. כל מגדל קיים לעצמו, ובעצם גם תוכנן לחוד. ובראייה הכוללת, המגדלים האלה כמעט קמו באופן ספורדי. זאת אומרת, הם קמו מגדל, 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 ולא הייתה הזדמנות, לא הייתה הזדמנות, לראות אותם כמכלול ולקשור אותם אחד לשני. לא הייתה. יש פה הזדמנות מבחינה זו נדירה, שבמקום שהוא טבעית, והמקום הזה התפתח בצורה טבעית, כי בזמן שתכננו אבות העיר, חשבו שהמער של תל אביב, ומיכאל הזכיר את זה, יהיה במנשיה. בגלל הילון, בגלל הרכבת, הטבעי הוא שזה תהיה מרכז, ונוצר פה מקום שהוא ריק. ויש לנו הזדמנות לתכנן אותו מחדש. הנושא המרכזי שאיתרנו אותו הוא נושא של הולכי רגל. תל אביב, אם יש לה בעיה, היא בעיה של מכוניות. בתל אביב קשה או לא מספיק קל, ובוודאי לא במה, לחיות כהולך רגל. יש בעיה תחבורתית, והבעיה התחבורתית נוצרת מהמכוניות הפרטיות. הפתרון לנושא הזה הוא מהתחבורה ציבורית. ואלה הם שני דברים, שני נושאים שמשלימים אחד את השני, ותל אביב עומדת לפני מהפכה בתחום הזה, זה ייקח שנים, כי הקו האדום, אותו רכבת תחתית או רכבת קלה, הוא כבר בעבודה, מתכננים את הקווים הנוספים, וברגע שהעיר תוכל לתפקד, ותוכל בעיר בערים, תוכל לתפקד לאורכי רגל, כפי שזה קיים בערים הרבה יותר גדולות מתל אביב. כמות הקושי להתנייע ללא רכב פרטי בתל אביב הרבה יותר גדולה מאשר בערים כמו פריז בפריז או בלונדון או בניו יורק, אתה בעצם מרושת הרבה יותר טוב בתחבורה ציבורית, אז אתה לא לוקח את האוטו, אבל אז אתה נוסע בתחבורה ציבורית והולך ברגל. תל אביב צריכה לעבור את המהפכה הזאת. משקיעים הרבה מאוד כסף בתשתיות תחבורתיות, ומה שאנחנו מציעים כאן זה איזשהו עוגן, התחלה של שילוב של תחבורה ציבורית עם הולכי רגל, ומאותו רגע המרחק, ומיכאל הזכיר את זה, ללכת מכאן ועד לבורסה זה מרחק קצר, ובתנאי שהתשתית הזו תעשה בקנה מידה של הולכי רגל, ואנחנו בציון שמי שאחר כך שאני מראה כאן, רואים את זה שזה מין כיכר מחומשת ששולחת זרועות של הולכי רגל לכל הסביבה וקושרת אותם. זאת תהיה כיכר, וכיכר מטבעה גורם שמאחד, שמושך אליו קשרים מפרויקטים סמוכים. אז אנחנו מאמינים שהפרויקט הזה, בגלל המיקום, בגלל שמשל הזמן, בגלל המאמצים שמכניסים היום בתחבורה ציבורית, יהיה נקודת מפנה שייצור אזור שהוא לא אזור מנוכר, אלא מרכז חי ותוסס, שאנשים ירצו לבוא אליו, ומבחינה זו, ברגע שאנחנו את קומת הקרקע, וקראנו לזה, אתם תוכלו אחר כך לראות את הפאנלים של התחרות, קראנו לזה עיר הלבנה בגובה של 2-3 קומות, אתה תחיה בקנה מידה ברוחב של רחובות, כפי שאתה חי בתרבית. ומעליך נמצאים במגדלים, שהם בעצם כמו רחובות ורטיקליים, שמוסיפים אינטנסיביות, ובעצם מרצים במקום אחד, עם מרחקי הליכה קצרים, לפעילות גדולה. עד לכאן זה רק איזשהו חידוד של דברים שמיכאל אמר אותם קודם. שאלות, אז אני...